שאל כל אבא, הוא יגיד לך, פגע בי, אל תפגע בילדים שלי. תתעסק איתי, אני עוד אמחל. אל תתעסק עם הילדים שלי, כי על זה אני לא מוכל. אתה רוצה שנמחל? לך תרצה אותו. זה מה שכותב הרמה הקדוש והבית יוסף, רבי יוסף קארו הקדוש. ומחזק את זה בדברי חיזוק אדירים, הרמב״ם הקדוש הנשר הגדול, ואומר, כל המצוות שאתה חוטא ביני ובינך, אומר השם, תבוא ביום הכיפורים ואני מוחל לך. תבוא אליי ביום הכיפור ואני שופך עליך מים טהורים ואני מטהר אותך. אבל, ואבל גדול, אם אתה בא אליי, חרדי, מקיים את כל המצוות ביני ובינך, ואתה חושב שאתה אוהב אותי, ואתה כפוף אליי, ואתה חסיד שלי, ואתה צדיק שלי, אבל למה אתה פה? השפלת מישהו, פגעת במישהו, הלבנת פני מישהו, לא ריחמת על מישהו, חתכת למישהו את הלב החי שלו, ואתה בא אליי ביום כיפור, אין לך קשר איתי. את זה לא רונן שאולו ומציאו כותר. את זה הרמב״ם הקדוש אומר בפה מלא, ובספרים שלו כתוב ברור, חד וחלק. תבוא חרדי עם פגיעה בין בניך לבני אדם, וכיפור לא עוזר לך. תבוא חילוני, שאתה פגעת בבורא עולם, כפרת במצוות שלו, אבל לא פגעת בזבוב ובאף בן אדם, ואומר הקדוש ברוך הוא, תבקש סליחה ממני על מה שחטאת ופשעת, אבית והיית עבריין מולי, ואני מוכל לך על הכל. כי למחול לך על מה שעשית לי אני יכול, אבל למחול לך על שפגעת בילדים שלי אני לא יכול. אני רוצה, קודם כל אותו תרצה.